רבנו אומר שיש סגולה וכוח גדול מאוד להינצל מהניסיונות של הדורות האחרונים של העקבת הדמישיכה, וזה על ידי הדלקה לנר, להדליק נר תמיד בבית לאחד הצדיקים. בברסלב נוהגים להדליק נר תמיד לרבנו, שתמיד ידלק בבית נר, וזה מעלה מאוד גדולה אם זה אפשרי, משמן זית, על ידי שאדם זוכה לה, שיהיה לו בבית בקביעות נר לצדיק. אפשר להדליק את זה כל יום, כל היום, בכל שעה של היום, להדליק נר לצדיק ולהגיד, הרי אני מדליק נר זה לכבוד נשמת הצדיק. על ידי זה אומר רבנו ניצל מגזרות שמד. גזרות שמד זה הגזרות של העקבת הדמשיכה. על ידי זה יש שמירה על המשפחה ועל הבית על ידי הדלגת הנר. אומר רבנו, ואם אדם מהדר להדליק בשמן זית, על ידי זה זוכה למצוא חן בעיני בני אדם וכן למצוא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.